כי מיליון סימנים על הלב ומהו סיפור אני לא עוקר. תראי אותי כבר משתגע, אל תבוא אליי שתי עשר בלילה. דילן דרור? דילן דרור איבד את המפתחות. דילן צרור. דילן דרור בפסח, דילן מרור. דילן דרור נכנס לחובות, דילן בבור. דילן מנקה בבריכה, דילן חלור. דילן הצטרף למשפחת שבץ, דילן דרור. דילן דרור כלב נחייה, דילן לבלדור. לבלדור. רגע, אחרון, אחרון, אחרון. דילן במסיבה של עומר אדם. דילן שיקור. שתבינו, עברנו איזה 20 איש וכולם לא רצו להכפיל. כולם לא רצו להכפיל, הם פשוט אמרו תביא, תביא, תביא וחתכו לי את זה מהיד. גבר, אתה רוצה רולאפ או שאני מכפיל את זה ומעביר לבן אדם הבא? מכפיל את זה. שם שתראו שהיית רוצה לטוס איתו. אוקיי. אמרת לי פעם משהו? לא. אמרת לא? גם לא. ספור מ-1 עד 5. די, אז הכי צודק. ספור מ-1 עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. אתה איך זז לו אף ב-3? מה? 3 הכי איך השם שלו? מי זה להב? די, נו, מה אתה... די, נו, מה אתה שרות? מי זה להב? זה החבר שהייתי בכיתה בו. וואלה. די, נו, מה?